אבנר עושה חיים כמו סוג של מוזלים פירות עם 2 מיליון גדים, חנות של אפל במדירות, והוא מכיר מקרוב את המותג חיים טוב. אבנר בסדר, קלדרון בבוקר עוד מוקדם, וקרלופה כבר מאפים, גם אם נשאף לשם בסוף נצא הארץ מלאים, כי היא יודעת לתת מכל הלב באמת, אפילו עמוס עוד יגיד. עמוס, ילד נלהב ומוכשר, עמוס, תראה לנו איך אתה שר. היה ביום בהיר, בפרוג 20 על השער, מיד הכל השחיר, את השכן פינה נתן. גם כשהבית בער וכמעט כלום לא נשאר, נרגענו לחץ ראש סודר. בתאילנד בו בזמן, צלצל האייפון של אבנר, זאת הפסקה מובן, אך הטיול לא התקצר. במקום לחטוף דיכאון, שניהם חוזרים למלון, יוצאים למסעדה טובה. קל ואבנר, איתכם שום דבר לא עצוב. קל ואבנר, יודעים בדיוק מה חשוב. בפייסבוק על הקיר, כותבים מילים של אהבה, אותה תמונת פרופיל, יפה שלי ואהובה, טוב אהבה ועצוב, ובכל זאת אפילו סוקרברג מובן. אוהבים אתכם כל כך, אז בואו נשתה לרקוד משחק.